אני עושה את הפעולה הזאת תמיד, גם כשאני בפעולה. אני לא צריך לשבת. נכון, אני יכול את החקירה הזאת לנהל בעצם בכל דבר שאני עושה. בכל מה שקורה, כי אתה לא עושה כלום, כי יש לחבור גם את זה. נכון? אפילו את הרעיון שאני עושה. אז אתה יכול להתחיל עם, אוקיי, אני עושה את הפעולה הפיזית. תתחיל להתבונן כמה פעולות פיזיות קורות בלי שאתה אפילו חושב עליהן, בלי הרעיון שאתה עושה. אפילו הן קורות כשאתה בשינה עמוקה ואין אני שחושב את זה, נכון? אתה מהנהן בגוף ואתה לא חושב שאתה עושה את זה, זה פשוט קורה. והעין ממצמצת וזה קורה. והנשימה מנשימה את הגוף וזה קורה. והגוף הולך וזה קורה. אז אפילו את הרעיון אני עושה, יש לחקור. יש להתעסק עם זה. כי מי אני עושה הוא עובר לאני חווה. כי אם אני עושה את הפעולות, אז גם אני חווה את התחושות של הפעולות שאני עושה. נכון? על זה יושבת גם ההזדהות, השגויה. באנגלית זה, I am the doer and experiencer of pleasure and pain. אני זה שעושה וחווה את I am the doer and experiencer of pleasure and pain. אני זה שעושה וחווה הנאה וכאב. ובמחשבה זה אני זה שחושב. אני זה שחושב, זה אומר המחשבות הן שלי. אז לשאלתך, החקירה היא בכל רגע שמופיעה מחשבה, ו... בשביל שהיא תשקע לתוך עצמך, והיא לא קשורה, היא לא מוגבלת לשום דבר פיזי. היא לא מוגבלת למצב פיזי כלשהו.